טוב, טוב, אתה מתיישר, בסדר. לך אחורה, עצור, זהו. תן גז, זהו. לא. רד אחורה, אתה עלית, אתה עולה על ההר הזה. רד אחורה, רד, אתה על ההר. לאט. תרד לאט. לך. עוד, שבור את ההגה, שבור, עצור, אליי. עוד, סע קדימה, עוד, עצור, ישר רגע, איך שאתה עלה. גז. מה אתה עושה? לא, לך אחורה, תבוא עם תנופה קצת. איך שאתה עם תנופה, לך, אל תפחד, אתה גבוה. זהו, עצור, תבוא עם גז קבוע, תנופה. תן גז, אל תפחד. לא, הוא עולה בקלות, אתה מבין, הוא מפחד מהגז, הוא עוזב את הגז. לא, הוא מתחבר מאחורה. כן, אבל זה, פה הוא עלה בקלות. תנסה לאט, תעבור את השלב של החולות. תתחיל לטפס. לך טיפה אחורה קדימה, עד שתעבור את החול. תן. מה? תן. האבן לא מפריע בכלל. תעבור את השלב של החולות. הרב אותי מהחול, אני כבר לא רואה ככה בעיניים, אני לא יודע מה אני מצלם.